תכלס, למשווקים חכמים יש משימה אחת, ואני רוצה להסביר לכם מהי בסרטון הזה. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו בואו נדבר תכלס. אז בכל עסק אתם מעבירים אנשים ממצב א' למצב ב'. מצב א' הוא מצב שבו הם סובלים מבעיה מסוימת. מצב ב' הוא מצב שבו פתרתם להם את הבעיה הזו. זה מה שעושים המוצרים או השירותים שלכם. הם פותרים לאנשים בעיות. אבל מדובר על שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא בעיה של היגיון. אני קורא לזה היגיון א'. הלקוחות שלכם פשוט באים ואומרים לכם ממה הם סובלים בצורה רציונלית לחלוטין. והמוצר או השירות שלכם פותר את הבעיה הזו ומביא אותם להיגיון ב', למצב טוב יותר ברמה הרציונלית. פשוט פותר להם את הבעיה. אם לצורך העניין דיברנו על המשפט הקלישאתי של אנשים רוצים לקדוח חור בקיר. זה מה שהם רוצים, זאת הבעיה שיש להם, זה היגיון א', הבן אדם רוצה חור בקיר. היגיון ב' אומר, אני בעצם מביא אותו לתוצאה שיש לו חור בקיר. המוצר או השירות שלכם יהיה מקדחה. פשוט, נכון? אבל יש עוד בעיה במרכאות שאתם פותרים. הבעיה הזו היא גם רגשית. מאוד יכול להיות שהבן אדם הזה רוצה לקדוח חור בקיר, והוא מתוסכל מזה שיש לו תמונה שהוא מאוד מאוד רוצה לתלות, תמונה שמאוד חשובה לו, שיש לה ערך סנטימנטלי מאוד גבוה בשבילו, והיא ברצפה, והוא כל כך רוצה לתלות אותה, אבל אין לו מקדחה. הוא מאוד מתוסכל מזה. זה רגש א'. ברגע שתהיה לו את המקדחה ויהיה חור בקיר והוא יוכל לתלות את התמונה, שזו בעצם התועלת שהוא מקבל מהחור בקיר, אז אולי הוא ירגיש סיפוק. אולי הוא ירגיש שמחה. זה לא משנה מה הוא ירגיש, אבל זה בהכרח יהיה רגש טוב יותר. ולכן המשימה של משווקים חכמים היא להעביר אנשים ממצב רגשי מסוים פחות טוב למצב רגשי אחר יותר טוב. בסוף יש עוד קלישאה שאומרת שהרגש מחליט והשכל מצדיק בכל החלטת קנייה שאנחנו עושים, וזה נכון, כי הרגש מעורב בהחלטה, השכל אחר כך מצדיק. יש הרבה מאוד מחקרים שמדברים על רושם ראשוני ואיך אנשים תוך 30 שניות או 3 דקות, תלוי על איזה מחקרים מדברים, כבר מקבלים החלטה אם לקנות מכם או לא. ולכן הם ירגישו ואז הם יצדיקו באמצעות ההיגיון למה כדאי להם לקנות דווקא מכם, למה כדאי להם לקנות את המוצר או את השירות שאתם מציעים להם. וזה התפקיד של משווקים חכמים. עכשיו חלקכם יגידו לי, רגע עומרי, אבל זה לא מה שמחירה אמורה לעשות? הרי השיווק אמור להביא אליי את הלקוח הפוטנציאלי למה שנקרא מעמד מחירה, נניח שיחת טלפון, פגישה, מה שזה לא יהיה, ואז שם אני אמור בעצם למכור לו ולהעצים את הרגשות שלו ולהראות לו איך הוא נמצא היום ברגש א' לא טוב, ואיך אחרי שהוא יקנה הוא יהיה ברגש ב' טוב. אז אני אומר את הדבר הבא, כשאתם משווקים נכון, השיווק הופך את המחירה למיותרת, כי השיווק אמור כבר להסביר להם, בלי שאתם אומרים אפילו, גם את התועלת ההגיונית שתצא להם כשהם יקנו את המוצר או את השירות שלכם, וגם את התועלת הרגשית שתצא להם כשהם יקנו את המוצר או את השירות שלכם. משווקים שהם מומחים בתחומם הופכים את המחירה למיותרת. דיברתי על זה באחד הסרטונים הקודמים, אני אשים לכם קישור אליו במסך הסיום של הסרטון הזה. אני ממליץ בחום לצפות בסרטון ההוא, כי ברגע שאתם תבינו את העיקרון, אתם תבינו למה היחס בין שיווק למחירות הוא הפוך. משמע, ככל שאתם משווקים טוב יותר, אתם יכולים להתאמץ פחות למכור.
וככל שאתם משווקים פחות טוב, אתם צריכים להתאמץ יותר למכור. כל כובד המשקל הוא על השיווק, ולא על המחירות. שיווק חשוב הרבה יותר ממחירות. ואם אתם מגיעים למצב שאתם מטפלים בהתנגדויות, למשל, או דברים כאלו, זה פשוט נובע מזה שהשיווק שלכם לא טוב מספיק. אז אם אתם רוצים ללמוד איך לעשות שיווק נכון, אני מזמין אתכם לרכוש את הספר שלי, להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. אתם יכולים ללחוץ על הקישור של דף המוצרים שמופיע בתיאור הסרטון, ולהזמין את הספר עד הבית, כולל משלוח חינם. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.